זמן כנסת, תודה שהצטרפתם אלינו. שלום לגיל ביילין. אהלן. שלום למתן פלק. אהלן. תכף נדבר על מפלגת העבודה, מעניין פה. הלל ביטון רוזן. אהלן. טוב, תקשיבו. הפוליטיקה סוערת. כן. חצי קלאץ'. אבל יש דברים מעניינים. כן, יש דברים מעניינים. הנטישה של כחול לבן נמשכת. השרה מירב כהן, השרה לשוויון חברתי, הודיעה על כוונתה לסיים את תפקידה, גם להתפטר כמובן מהמשרד בראשו היא עומדת, וגם להתפטר מהכנסת. השר איציק שמולי דווקא כנראה יתפוס את מקומה, וגם שר העבודה והרווחה וגם השר לעניינים שוויון חברתיים. זה כנראה איזשהו איתות של גנץ כלפי שמולי, אני רוצה אותך איתי בבחירות הקרובות. להבנתנו גם איתן גינזבורג אמור לפרוש, וזה בעצם ימצב את בני גנץ עם 5 חברי כנסת, כולל הוא בעצמו. איתן גינזבורג פורסם ממש לפני רבע שעה, ככל הנראה הוא עובר לחולדאי. כן. איתן גינזבורג נאבק בשבועות האחרונים, הוא רוצה את ועדת חוץ וביטחון, לא מקבל כל כך, נזכיר, האוזר כרגע יו"ר הוועדה, איתן גינזבורג רוצה את התפקיד הזה, כנראה שלא מקבל כל כך יחס במפלגת כחול לבן, או שהוא לא יודע להתנהל פוליטית. אני שומעת שהוא מטרפד כל מיני מהלכים של הקואליציה, כי הוא מסמן את הדבר הזה שהוא רוצה והוא רוצה והוא רוצה. כן. והנה אנחנו רואים עכשיו, כנראה הוא כבר נפלט מכחול לבן. בסופו של דבר, כאשר בני גנץ הקים את חוסן לישראל, הוא לקח שם שורה של אנשים מבלי ניסיון פוליטי, הביא אותם מבחוץ. ניכר. אנשים שרוצים להיות טוב. חברי כנסת, והיום, ברגע שהוא פחות מצליח בסקרים, אז הם גם עוזבים כדי להיות חברי כנסת אולי במקום אחר. אנחנו תכף נראה דברים שנאמרו אתמול בוועדת החינוך, אבל מבחינתי, אתה יודע, הדבר הפוליטי הקריטי ביותר זה מה שקורה עכשיו. אנחנו הולכים לקראת סגר, הממשלה הודיעה שאנחנו לקראת סגר. בוא תן לנו את הפרטים קודם שנבין. כן, קודם כל, אני מאוד אוהב שאת אומרת שאנחנו לקראת סגר ולא סגר מלא ולא סגר מעודה, כי כרגע אנחנו לא בסגר. אנחנו לא בסגר. אז אנחנו אולי נהיה בסגר, ואולי גם שנהיה בעוצר, כי זה באמת מה שיכול לעזור למדינת ישראל במצב הפשוט נוראי שהיא נמצאת בו היום. הקולות היום ממשרד הבריאות בהצהרה, באיירפורט סיטי, גם מהדברים שאומר השר אדלשטיין, וגם מה שאומרת ראש שירותי מערך בריאות הציבור, הדוקטור אלרועי, אנחנו נמצאים במצב הכי גרוע שהיינו בו מאז שהקורונה הגיעה למדינת ישראל. אם אנחנו היום על 8,000, כנראה שאנחנו כבר נחצה את ה-10,000 נדבקים ביום עד לסוף השבוע הקרוב, ומי שיודע, מתמטיקה פשוטה, עם ממוצע של 0.7% נפטרים, ועם תחלואה של חולים קשים שצפויה לעבור את ה-1,000, מדובר על צוות רפואי מאוד עייף, שאמור להתמודד ולטפל אחרי 10 חודשים עם גל קיצוני של תחלואה, ומדובר על הסבים, על הסבתות, על אנשים שאנחנו מכירים גם צעירים יותר, שלא עלינו יסיימו את חייהם, על עוד מאות, והיום בממשלה כמובן צפויים לאשר את הסגר הזה, שכנראה ייכנס לתוקפו כבר ביום שישי בצהר. בואי ניקח את זה לפוליטיקה, סוף סוף נתניהו וגנץ מצליחים להסכים על משהו, זה דבר אחד, אבל הדבר היותר מהותי, באמת, הלל, אתה עוקב אחרי הפוליטיקה ואתה רואה מה קורה בוועדת החינוך. כן. רק לפני שבוע וקצת הפך רם שפע, יושב ראש הוועדה, את החלטת הממשלה בגיבוי בני גנץ, יום אחד הצביע בעד סגירת הידיוד, ויום אחרי זה גיבה את רם שפע. סליחה, אבל מה עם שר החינוך, יואב גלנט, שלא רק גיבה, דחף לפתוח את מערכת החינוך מגיל 3 עד י"ב? אתה יודע מה ההבדל? אני אגיד לך מה. בעיניי הרביעייה שקוראים לה רם שפע, יואב גלנט, יפעת שאשא ביטון ואלי אבידר, הם רביעייה של אנשים שמה שהם עשו צריך לחקר בוועידת חקירה ממלכתית בפרק נטבח גדול מאוד בכל מה שקשור להתמודדות עם נגיף הקורונה בישראל. ארבעתם חסרי אחריות בצורה שווה. אוקיי, עכשיו, גלנט מתנגד בממשלה. הוא אומר בממשלה את דעתו, ובסוף הממשלה מקבלת החלטה, הוא מקבלת ההחלטה. מה שגלנט עשה, זה לא מה שרם שפע עשה. כי רם שפע הפך את ההחלטה, והביא להפקרות הנוראית הזאת, שאגב, אני לא שומעת היום ביקורת, כי מישהו צריך לקחת את האחריות, אתה יודע, זה לבצע פעולות ולא לקבל שום אחריות עליהם. בוא נראה את הדברים שאומרת אתמול נציגת משרד הבריאות, דוקטור אפללו, בוועדה. תקשיב, זה קטע טיפה, ותכף נשמע גם חברים את ההתייחסות שלכם, זה קטע טיפה ארוך, אבל כל מילה שווה הקשבה. בואו נראה את הדברים. שלום, שלום, מה נשמע? לא ראינו. היכול להיות יותר טוב אם היינו בשבוע שעבר מקבלים את התקנות שהגיעו לוועדה. כן, זה היה משנה את ה-50% ילדים חרדים.
תלמידים חרדים? קודם כל זה היה מאפשר ליהודה לפיוט ב' ללמוד, שזה אחת הטענות שעלו פה. יכלתם לשנות את זה ולא רציתם, ושפנינו אליכם 4 פעמים מאז ולא בחרתם לא לשנות את זה. אתם החלטתם שאתם לא מאשרים את התקנות האלה. טוב, בסדר, אני מכבד אותך ולכן... בכל מקרה, מה שאני רוצה להגיד כרגע זה שכל האמירות שנאמרו עד עכשיו קרוב לשעה, זה אמירות שמובילות לכיוון אחד. יש הרבה מאוד תחלואה במערכת החינוך בכל המדינה. תחלואה לא רק במגזרים, לא, אני אומרת לכם, אני מרכזת את הנתונים, אני מרכזת את ההתפרצויות שמגיעות לדסק החינוך במשל"ט הלאומי. יש התפרצויות בגנים, בבתי ספר יסודיים, בחטיבות, בתיכונים, בפנימיות, במגזר החרדי, במגזר הערבי, במועצות אזוריות, בכל מקום. אי אפשר עכשיו להגיד שזה רק במקום אחד, ולהתייחס ולשים איזושהי אצבע נקודה אחת. התחלואה בכל המדינה עולה, התחלואה גואה, לא עולה, גואה. רצה קדימה, לא מחכה, לא ממתינה לאף אחד. בכל האירועים המורכבים שאני מרכזת, יש כמויות מאוד גדולות של תלמידים. זה לא תלמיד אחד או שניים, אנחנו מדברים על 5, 6 ו-7 תלמידים, ואפילו יותר, עד 10 ו-15. עובדי הוראה, מורים, סייעות, צוותים, גננות, מטפלות, כולם. זה מגיע מכל מקום, זה מגיע מהקהילה, מהבתים אל החינוך, וזה מגיע מהחינוך חזרה לבתים. כמו שאמרתי בשבוע שעבר, זו מערכת אחת, זו מדינה אחת. אם אנחנו לא נתכנס, ואמרתי את זה גם בשבוע שעבר, אם אנחנו לא נתכנס רגע ונעצור לשבועיים, שלושה, הכל, הכל, אני אומרת, בצורה רוחבית, בכל המדינה, אנחנו, שום דבר לא ישתנה. דברים לא ישתנו. אני, בשבוע שעבר דיברנו על אחוזים, אחוזי תחלואה במערכת החינוך, היו 35%, 36%, 37%. אתמול ושלשום כבר 42% מהתחלואה במדינת ישראל קשורה לחינוך. תלמידים, מטפלות, גננות, מורות וכולי, לא רק בתי ספר, אוקיי? אז אי אפשר להתעלם מהמספר הזה. זה פשוט בלתי אפשרי להתעלם מזה, ואני יודעת שיש פה איזושהי כל הזמן אמירה לגבי דיפרנציאליות. אי אפשר בנקודת זמן הזו היום, איפה שאנחנו נמצאים היום, להגיד בואו נעשה דיפרנציאציה. אי אפשר. טוב, הדברים ברורים, נוגבים, דוקטור אפרת אפללו, היא אומרת הדברים, עלינו בכל הארץ, יש פה סכנה לצוותי החינוך וההוראה. התייחסות שלכם. ב-1 בספטמבר כשהחליטו לשלוח את הילדים לבתי ספר, אני הבנתי שאנחנו הולכים לקראת כישלון קולוסלי. לא יכול להיות, זה לא יכול להיות אחרת. ברגע שנותנים להם להיות בבתי ספר, גם בקפסולות, ואז כבר אחרי צהריים מתערבבים, ואחרי בית ספר מתערבבים, ולפני בית ספר מתערבבים, גם השנה הלכה לאיבוד מבחינת לימודים, כי זה לא מסודר, וגם מבחינת הקורונה זה הברור שזה נפתח, זה הברור שאנחנו, שהמדרון תלול מאוד ואנחנו הולכים לשם, ומה שלי נורא עצוב בכל מה שקורה במערכת החינוך זה במקום שאם כבר אנחנו במצב הנוראי הזה ויש את הזום ואת היכולות הדיגיטליות והבנו שאפשר להקטין את הכיתות, במקום לעבוד על הדברים האלה ולחזק את האינטרנט איפה שצריך ואת הזום איפה שצריך ואת היכולות של המורים בזום, מה עושים? רק מתגעגעים למה שהיה פעם שהילדים ילמדו מ-8 עד 3, 200 ילדים בכיתה. זה מה שעצוב לי, כי ביום שאחרי הקורונה נחזור אחורה. בוא אני אתן לך קצת אופוזיציה. ואני כמעט מסכימה איתך בכל מילה. אם הילדים לא הולכים לבית הספר, ואנחנו מדברים בעיקר על אני מדברת על חטיבת הביניים ומעלה, והם מתכנסים בערבים, בבתים, ביחד וזה, לא יותר מסוכן מבית ספר? כן, אבל בשביל... וזו הטענה, אגב, של ארגוני ההורים. כן. נכון, אבל צריכה להיות אכיפה. צריכה להיות אכיפה, כי בסגר הראשון, אצלי בשכונה, שכונה קטנה, שכונה שקטה, כל פעם הסתובבה ניידת. אז הילדים ידעו, לא הולכים לחברים. אותו דבר צריך להיות, זה רק עניין של אכיפה. אגב, הסגר הנוכחי הוא כישלון גדול בגלל שאין אכיפה, אני לא ראיתי משטרה ממטר. אין סגר. אין סגר כי אין אכיפה. אני רוצה... לא, כי הממשלה הזאת חלשה ואין סגר, זו האמת. אני רוצה לומר שני דברים. קודם כל, חוסר אחריות מוחלטת לשמאל. לשמאל, זו מפלגת, זאת ממשלת שמאל ימין קורונה, שאמורה לעבוד ביחד, להתמודד עם הקורונה, ויש פה את כחול לבן שנוהגים בצורה בלתי אחראית בעליל. עכשיו, אני הראשון שמדבר תמיד נגד שלטון הפקידים. הפקיד לא יכול להחליט, אלא נבחר הציבור. נכון. יחד עם זאת, כשיש מלחמה, אתה מכנס את אנשי המקצוע, אנשי הביטחון, והם נותנים לך את הפרמטר, הם נותנים לך את האמת. פה אנחנו רואים את אנשי משרד הבריאות, את מנכ״ל משרד הבריאות, פרופסור חזי לוי, זועק לשמיים שאנחנו באמוק של הידבקויות, והם עושים
פוליטיקה קטנה, ואני אומר לך, אני מסכים עם מה שאלל אמר, בנושא שפה תקום יום אחד ועדת חקירה. יש פה נבחרי ציבור פשוט עם דם על הידיים, וזה נורא. ואני רוצה גם לומר אבל משהו על החברה. הציבור הישראלי הוא זה שצריך לקחת אחריות ולא צריך להשיב את המשטרה. עובדה שאנחנו עכשיו חצינו את המתחסן המיליון וחצי. כן. כלומר, מדינת ישראל משתפת פעולה עם מה שהיא רואה לנכון. מתן, הציבור הישראלי רואה את רם שפע. נכון. ורואה איך אנשים כמו רם שפע. נוספים, גם מפת ששה ביטון שאומרת שזה סגר פוליטי. ושר החינוך. וגם שר החינוך. נכון. אני נותנת לכם הכל. זה על מי. הם רואים את, כן, את, נכון. את החרפה הזאת שמתנהלת. מה יגיד הציבור הישראלי? פוליטיקאים, אגב, זה משבר האמון. גם המפלגה של ליברמן, וגם אנשים בימינה אמרו לי שיש ניחוח פוליטי לסגר הזה. זה, עכשיו, זה משבר האמון הגדול. אגב, עובדה שהציבור באמת, את זה הוא מתרגם לסוג של משחק, ואז הוא לא מאמין, והוא כן מאמין. יש הורים ששולחים את הילדים שלהם לבית ספר, ויש הורים שמפחדים לשלוח, ויש כאלה שנוסעים לעבודה ומצפצפים על הסגר, ויש קניונים שלא פותחים. כלומר, זה משבר האמון. יחד עם זאת, אנשים הולכים ומתחסנים. ליברמן הלך להתחסן, עם כל מה שהוא אמר. פרופסור ראש הלך להתחסן. תשמע, לפני שבוע הייתי באיזה בית קפה בתל אביב, אמרו לי, תחכי בחוץ, אנחנו כאילו עושים לך טייק-אווי, תקחי את הקפה מבחוץ. אוקיי? היום הייתי באותו בית קפה, כבר נכנסתי פנימה, כבר הכל פתוח. כבר מוכנים. אבל זה רק משבר האמון. אהוד ברק, אגב, גם מתחסן. הם מתחסנים. יש אמון לחיסון. הראשונים לטוס לדובאי ולהתחסן. חבר'ה, בואו נראה גם את הציוץ שמתייחס לחיסוני הקורונה בתל אביב. תשמעו, קטע בתל אביב. רון חולדאי. הנה, אנחנו רואים את הדברים. איתי בלומנטל, הוא כתב של ויינט, בעקבות חיסון עובדי הוראה, אוהל החיסונים של עיריית תל אביב ובית החולים איכילוב, בכיכר רבין, מקפיא היום פעילות. בעירייה מחכים להחלטת משרד הבריאות שאמור להקצות חיסונים. בני 60 ומעלה שהזמינו תור מראש, קיבלו אס-אמס שהתור בוטל. מה זה אומר על גמזו? חולדאי וגמזו, חולדאי וגמזו, החליטו אתמול לחסן אנשי הוראה על דעת עצמם, פתחו חופשי חופשי, קחו אחריות עכשיו על בני 60 פלוס ועל מי שיש לו רקע רפואי. זה פוליטי, זאת החלטה פוליטית. חולדאי רץ לפוליטיקה, יש לו מפלגה. הוא ראש עיר בחצי משרה, בחצי השני הוא עושה... וגם גם זו, הם עושים פוליטיקה. עיריית תל אביב כמובן. גם זו הולך לעיריית תל אביב או הולך עם חולדאי? אני מבין שהוא הולך... הוא עושה פוליטיקה, אנחנו לא יודעים איפה. כנראה על אחד משניהם. וזאת הבעיה, עכשיו אני חושב... אבל תראה איזה חוסר אחריות, בני 60, ביטלו להם את התור. וזה גם הכל משחקים פוליטיים. אגב, אני לא מבין לתושבי דרום תל אביב. סליחה, תושבי תל אביב, אני תמיד רגע להגיד דרום תל אביב. כמעט 500,000 אזרחים, תושבים של המדינה, של אחד הערים הכי חשובות בארץ, ויש להם ראש עיר בחצי משרה. איפה הצעקה? יש לנו תוכנית עמוסה, אלל ביטון רוזן, תודה רבה. בשמחה. פרסומות קצרות קצרות, חוזרים, יש לנו דברים מאוד מעניינים היום. חזרנו חברים, עוד נחזור לפוליטיקה, יש לנו דיון מעניין על מה שקורה בתוך ימינה, יש עימותים, ככה אנחנו שומעים בתוך המפלגה, בנט וסמוטריץ' בחילוקי דעות קשים, גם מפלגת העבודה, גם מפלגה חדשה של יונה יב, יהיה פה מעניין בהמשך השידור. עכשיו אנחנו רוצים לדבר עם חגי אלקיים שלם, פסיכולוג פוליטי. היי. מה נשמע? בסדר, מה קורה? בוא תספר לנו, איך ספין נולד? אתה יודע, כמו השיר, כן? איך ספין נולד? איזה ספין? אם עכשיו אני... לא, באמת, כי זה מעניין. אתה יודע, אני רואה דיווחים כל יום בתקשורת. הצופים שלנו כל היום רואים... עכשיו, חלק זה דיווחים שהם ספינים כדי לשמש את הפוליטיקאים למשהו אחר לגמרי ולעשות ככה וללכת ככה. אז מה, איך פוליטיקאי מסתכל על הפסיכולוגיה של הבוחרים שלו? אני חושב שאנחנו מייחסים לפוליטיקאים הרבה יותר תכנון ממה שהם אשכרה עושים. כן? יש הרבה כאלה תגובות מהבטן, תגובות מיידיות של... הפוליטיקאי מהצד ההוא עושה ככה, זה רע. אחר כך אני אחשוב על מה באמת קרה, אבל כרגע זה רע. למה? כי הוא אמר את זה. ויש שליפות כאלה אוטומטיות שלא תמיד מתורגמות לאשכרה אסטרטגיה או משהו כזה. Okay. הניסיון לשלוט על השיח הוא מאוד מוגבל, והוא דורש הרבה מיילג', הרבה שנות ניסיון בתחום כדי להצליח לשבת לצורך העניין באולפן טלוויזיה ולהדהד את המסר שאתה רוצה כמו טוקי. זה לא מובן מאליו. אוקיי. Okay. כל יועץ רוצה שחקן שיודע לדקלם. למרות שהטוקי זה לא תמיד טוב, אתה יודע. טוקי זה מעולה. כן. זה עובד ממש טוב. מה, להביא את המסרים, טק, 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 טק. אתה צריך, כדי ליצור אמינות, צריך לייצר משהו, לא? תקשיב, יש רעיונות של נתניהו, דברים מדהימים מהתקופה שלו באופוזיציה. כן. 2007-2008, שלא משנה מה שואלים אותו, הוא חוזר על אותו משפט, הוא יודע, אי אפשר, עם טרקטור, אי אפשר להזיז אותו מהמסר. כן. זה מדהים לראות את זה. כן.
נתניהו, גם אחרים, אבל אני חושב שבעיקר נתניהו, יש לו את המיומנות לייצר משפטים קצרים, קליטים, ולהפוך אותם לחלק מהשיח. נכון? כן. אנחנו רואים את זה בעיקר אצלו. כן, זה דבר שמגיע עם הניסיון. זה גם יש איזושהי רמה של כישרון טבעי, ומולו לא ממש היו כאלה. אנחנו ראינו שבוע שעבר את חולדאי מנסה לעשות, זה אנחנו, זה לא אנחנו. זה אחלה, לא אנחנו. זה אחלה תמונה, כי עושים את זה עם התבנית הזאת, מלא דברים מדהימים בפייסבוק. כן, כן, כן. ואיך אתה מסתכל, אבל, אתה יודע מה, בוא ניקח את זה לשיח השנאה שיש לנו במדינת ישראל, כי השיח פה התפתח, לדעתי בחמש שנים האחרונות התפתח פה שיח של, היה לפני, פשוט היה בעיקר לא ביבי, כי את הכן ביבי לא שמעו, אבל היום זה כן ביבי לא ביבי, ואפילו שם תואר, יש ביביסטים ויש רק לא ביביסטים, רק לא ביביסטים, רק לא ביבי. איך זה מייצר, מה זה מייצר בקרב המצביעים? קודם כל, זה לא תופעה ישראלית, זה תופעה עולמית. יש כאלה שיגידו שבישראל היה לנו את זה קודם, יש כאלה שאומרים שבמקומות אחרים היה את זה קודם, אבל אין ספק שנוצר מצב שיש אנחנו והם נורא נורא חזק, ואנחנו והם הזה מתארגן מסביב למשהו. בכל מדינה הוא יתארגן מסביב למשהו אחר, ואנשים יפרשו אותו אחרת, אבל תמיד יהיה לנו את הדבר הזה, כי אנחנו יצורים גרופיש, מה שנקרא, קבוצתיים, אנחנו אוהבים להיות חלק מאיזושהי קבוצה. ואיכשהו תמיד אנחנו נמצא על מה לריב. וזה גורם לכל דבר להיות מקודד בשפה הזאת שאנחנו והם. הדוגמה הכי קלאסית זה קורונה. בארץ, איפה רואים הרבה התקבצויות כאלה של הכחשת קורונה וכל הדברים האלה? יותר בשוליים הרדיקליים של השמאל, נכון? ואיפה רואים את זה בארצות הברית? יותר בשוליים הרדיקליים של הימין. מה קרה? זה לא איזו תכונה בינלאומית של ימין ושמאל. זה שם הנשיא נגד קורונה, אין דבר כזה, תשתו אקונומיקה, ופה בארץ הנשיא, ראש הממשלה אומר, קורונה זה דבר אמיתי, צריך לשמור על סגרים, הנחיות וכן הלאה. ובני אדם, אנחנו הרבה פעמים מגבשים את העמדה שלנו לפי הנציג שמייצג אותם, יש לנו איזו תפיסה שיש לנו עמדה ולפי אנחנו בוחרים פוליטיקאים, והרבה מחקרים דווקא אומרים, יש לנו פוליטיקאי ואנחנו אומרים, מה שהוא אומר, כזה אני. כמה מכלל האוכלוסייה מצביעה לפי רגש וכמה לפי שכל? זה הפרדה לא טובה רגש לשכה, אני חושב, אבל כאילו מחקרים ישנים מדברים על זה, כאילו כבר עשרות שנים, שכזה 14% מהציבור יש לו אידיאולוגיה. זה כאילו המספרים שמדברים, אפשר ללכת ל-20%, אפשר ללכת לקצת יותר. הרבה אנשים... אני אשאל את זה אחרת, תן לי לשאול את זה קצת אחרת. פוליטיקאי שרוצה להגיע לציבור הבוחרים שלו, מכוון ללב או מכוון לראש? מכוון ללב. אבל שוב, מה זה הלב? כאילו הכל קורה פה, נכון? כן. לא, אבל אתה יודע, יש, תראה, פוליטיקאי שמציג את האג'נדה שלו, אז הוא מנסה לייצר קרבה, מנסה לייצר הזדהות. אז אני שואלת, כמה מתוך זה, אם אנחנו מסתכלים על פוליטיקאי כדמות, בסדר? בוא נדמיין שהיא דמות בובה עכשיו, בסדר? כמה מופעל משפת הגוף שלו, איך שהוא מדבר והאופן שהוא בו מדבר, לבין המסרים באמת ככה טק, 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 טק. זה תלוי בהרבה משתנים. הדבר הכי נכון להגיד זה שבכל פעם כשיש לנו כמה מועמדים, אז אם לצורך העניין הם נורא דומים, נגיד במה שאמרת עכשיו בשפת גוף וזה, נגיד שיהיה לנו כמה שכפולים של נתניהו מבחינת אנשים שיודעים לדבר מול קהל, יודעים זה, יהיו לנו שלושה כאלה. עכשיו אנחנו נבחר משהו אחר להשוות לפיו, נכון? אנחנו לא יכולים להשוות לפי זה. כן. יש לנו שני מועמדים שאנחנו סומכים עליהם בנושא ביטחון, עכשיו ביטחון יפסיק להיות שיקול, ירד מהשולחן. אגב, זה מה שראינו בשנתיים האחרונות, היה לנו את גנץ, אוקיי, קשה לנו להגיד עליו חלש מול כאילו איראן או טוב, בטלפון וכל זה. אבל יותר, לא משנה, שלושה רמטכ"לים יותר קשה להגיד, הם לא מבינים בביטחון, יותר קשה, כן. לעומת לצורך העניין בוז'י וליבני 2015, כן. פתאום השיח עובר ל... מי נראה יותר כמו ראש ממשלה? שהסוד פה הוא שבדרך כלל, מי שנמצא בבית ראש הממשלה, יש לו יתרון קל בלהיראות כמו ראש ממשלה. כך, בקטנה. אנחנו נמצא משהו, והם ימצאו את הדבר המבדל, הקטן הזה, והם יבנו מסביב לזה. טוב. שאלה, וחברים, תתעברו חופשי, אבל אני חייבת שאלה ככה לסיום. פייק ניוז, שגם נכנס לחיינו בשנים האחרונות. איך זה בא לידי ביטוי, אתה יודע, איך זה משנה את ההצבעה, איך זה משנה את השיח, איך זה משנה את החשיבה שלנו, של המצביעים? אני חושב שהדבר הכי קשה שקרה עם עולם הפייק ניוז, זה שהוא שובר משהו מהותי באיך שעובד דמוקרטיה. דמוקרטיה יש לה עיקרון אחד בסיסי. אנחנו מסתכלים ביחד, האזרחים, על המציאות, ואומרים, אני רוצה לפה או לפה. עכשיו, אני מסתכל על מציאות אחת, והשכן בדלת ממול מסתכל על מציאות אחרת, והשכן, יש לי ארבע דלתות בקומה, השכן בדלת הרביעי מסתכל על זה, וכל אחד מאיתנו רואה מציאות אחרת,
אני חושב שזה שבאלכסון דווקא רואה את אותה מציאות כמוני, אבל לא ניכנס לזה. ואז אנחנו מצביעים לפי זה. אז במציאות שלי, כאילו, לא, זה לא שאני חושב שהדרך שלי יותר נכונה למציאות הזאת. זה שאני חושב שבמציאות הזאת, איזה עוד דרך יכולה להיות נכונה, וכל השאר מטומטמים. אז לפי מה שאתה אומר עכשיו, בעצם יש איזשהו מיאוס מהפוליטיקאים, ההחלטות הן לא כל כך רציונליות, אז יכול להיות שבסיבוב הרביעי, ואנחנו, לפי איך שזה נראה עכשיו, זה לא האחרון, יהיה אחוז הצבעה יותר נמוך? אני לא יודע. שנאה, שזה רגש נורא נורא חזק, היא מעלה אחוזי הצבעה, ראינו את זה עכשיו בארצות הברית בצורה מדהימה, היו הרבה ביקורות, ביידן, אף אחד לא אוהב אותו, למה שיצביעו לו, והתשובה היא, כי הם שונאים את טראמפ, וזה החלק הקריטי, גם הוכח במספר מחקרים ששנאה יותר טובה פה, לאחוז הצבעה. אז איך אתה מתרגם את זה לישראל? אז השאלה היא, אם אנחנו יותר נסנה או יותר נהיה מתוסכלים, כי תסכול מזה שהכל מטומטם, זה בדיוק מסוג הדברים שמוריד אחוז הצבעה. אגב, אני חושב שהנושא פה הוא דווקא במדינת ישראל, הוא מאוד עמוק ומאוד מיוחד, טיפה אפילו יותר מאיך שהוצא כאן, כי למה? קודם כל, בוא נסתכל על חברה בדמוקרטיה. בחברה דמוקרטית אתה מחנך את הקולקטיב שפעם בארבע שנים, פעם בשמונה שנים, פעם בכמה זמן מחליפים מנהיג. לכן אתה מחנך חברה שלמה שבסדר וצריך להחליף את המנהיג. יחד עם זאת, אתה מסתכל על המנהיג נתניהו ברמה הכי אובייקטיבית שיש, הוא מנהיג טוב, הוא הביא הישגים שלא היו כמותם. בטח בתקופה האחרונה, קל לראות, 1.5 מיליון חיסונים, שלום עם מדינות ערב. זה קונפליקט אחד שיש בתוך הישראלי. אני מצביע למנהיג שכבר שנים רבות בפוליטיקה, אבל הוא טוב, אבל אני לא אמור להצביע לו. זה קונפליקט אחד. הקונפליקט השני... אז אם הוא טוב, למה אתה לא אמור להצביע לו? שנתניהו... לא, כי אם אתה מתחנך להחליף מנהיג פעם בכמה זמן, אז למה אני מצביע לקבוע? ויש עוד משהו, שנתניהו גם נתפס כאנטי-קרייסט, הוא האנטי-קרייסט של השמאל, של האידיאולוגיה של אוסלו. ולכן הוא מואשם שנאת מוות, בכך שהוא הרג את החלום, אפילו את רבין. חגי. וזה מורכב. אני לא מסכים איתך, אבל אחר כך נגיע גם לאידיאולוגיה. רגע, שנייה, חברים. חגי, אני חייבת ככה שאלה. לאחרונה יצא ספר, הנדסת התודעה, תזכיר לי את השם המלא? של חנן עמיאור. כן. הסדנה להנדסת תודעה. אוקיי. כמה התקשורת הישראלית מהנדסת התודעה לציבור הישראלי? אני חושב שבין אפס למינוס כמה שאפשר, באמת? אני לא יודע. אני חושב שכשאתה מסתכל על כלי תקשורת, אתה בסופו של דבר רואה שיש להם מוטיבציה אחת מרכזית. שאתה תצפה, שאתה תקליק. והם ימכרו לך את הדבר שיגרום לך להקליק. וזהו. אז אני יודע, זה מניע זה. עכשיו, אני יודע שיש פה, יש אנשים שמושכים לפה ויש אנשים שמושכים לפה. אתה אומר שהתקשורת אין אג'נדה, היא רק אג'נדת הרייטינג. אני חושב שאם היינו מסתכלים על, אם התקשורת הייתה רוצה לצורך העניין, באמת, באמת רוצה, ליישם את כל משאביה להפלת נתניהו. היינו רואים כל מיני דברים שנראים אחרת. אני ראיתי מפלגה שהייתה 35 מנדטים ועכשיו היא 4 מנדטים, משהו שם מתפקשש בדרך. אני לא מסכים איתך. אני חושב שגם אם... רגע, בוא ניתן לו כאילו להשמיץ הטיעון. אני אשמח לה. בסופו של דבר, אם אתה מסתכל על... אם היית רוצה להפיל את נתניהו, אז אתה לא יכול להמשיך לצייר אותו בתקשורת ככוח טבע. אם זה מה שאתה רוצה, אם אתה רוצה להנדס, אפשר היה לספר את הסיפור של שלוש מערכות הבחירות שהיו לנו, בתור כישלון אחר כישלון אחר כישלון של האיש הזה. זה בדיוק הסיפור שאני מספרת. ולא מספיק, והתקשורת החליטה בעיקר, תסתכל איך מדברים עליו. תמיד, גם כשאומרים עליו דברים רעים, לא אומרים, טוב, טוב, הוא בדרך החוצה, חלס, אל תתמקדו בו, אלא אומרים דברים כמו, האיש האדיר הזה, הוא עשה ככה, הסטן הגדול, הוא הדמון. עכשיו, אם אתה רוצה להילחם בו, אם התקשורת הייתה רוצה להיאבק בו, באמת, מקטינה, מקטינה, מקטינה. זה, פה אתה מייחס לה כבר אובר תחכום, ופה אני מסכים איתך, אבל אני כן חושב... האמת שזה מה שהתקשורת עושה לשיטתי, אבל בסדר. הם מגנים על זה. אבל זה לא משפיע. שיש פה מבצע חיסונים אדיר, מטאורי, חסר תקדים, והתקשורת מדברת על העברו הפלילי של המחוסן המיליון, ומדברת על מערכת הבריאות של מפאי. ואם גנץ מביא 36 מנדטים, ואחרי שהוא כבר שחוט על הרצפה הפוליטית כמובן, עובדה עושה תחקיר, כן? תחקיר, חצי מהמידע שם לא פורסם, אבל היא עושה תחקיר, ובאמת מוציאה את כל הרפש שידענו עליו כבר שנה שלמה ולא סיפרנו, כי יש שם דברים אישיים. זה היה בטלוויזיה לפני שנתיים, אני ראיתי את זה. לא כל הדברים, לא כל הדברים. כל הדברים האלה היו בטלוויזיה. תקשיב, הפריצה של איראן לטלפון של בני גנץ פורסמה על ידי עיתונאי חדשות 12, והוא חטף קטישה בתקשורת למה הוא פרסם את זה ומהמקורות שלו. עיתונאים התעסקו במקורות ולא התעסקו באייטם. ופתאום, אילנה דיין מפרסמת שראש השב"כ אמר לבני גנץ,
הכל בסדר. כאילו לא, כאילו לא היה פה כלום, המשכנו הלאה. זה... אז אם מקטינים את ביבי, איך הוא ירד מ-35 למתחת אחוז החסימה, גנץ? כי הוא נכשל. כי עברו למישהו אחר. אוקיי, אבל היו שופרות שהיו צריכות... שלוש מערכות בחירות הם עבדו קשה. הביאו לו את 35 מנדטים, והאיש נכשל. זה לא אמת, לא. כן, אבל צריך לזכור. לא, יש דינמיקה מאוד פשוטה. מחכים לראות מי הוא, מי מקבל את הכתר של לא ביבי. במערכת הבחירות הזאת. נכון. עכשיו כרגע, כרגע, נכון לסקרים של השנייה הזאת, זה עושה רושם שזה גדעון סער. כן. יכול להיות שפתאום יהיה חולדאי ושלח ולפיד יתאחדו, ואז אחד מהם יקבל את הכתר, גדעון סער יצנח 10 מנדטים בסקרים, טוב. למה? תראה, בסוף זה לא רק התקשורת. לסיום ממש. מי שמהנדס את התודעה באמת, זה כל החבורה הזאת. זה אקדמיה, זה בתקשורת, נכון. זה בעולם המשפט, וזה בעולם התרבות. יפה, אז הם כנראה לטובת ביבי, כי הוא כבר 200 שנה. לא, לא מצליחים, גיל. אם האליטה שמהנדסת את התודעה הייתה מתחברת למה שקורה פה, אז כשהיו עושים פה שלום מדינות ערב, היו מפריחים יונים ובלונים, וכותבים שירים. את כל המהדורות. אבל זה לא קורה, זה לא קורה, כי הם נגד ביבי. שקרה, וגם המחוסרים, הבאנו לפה פסיכולוג פוליטי, הביא פה דברים מעניינים. תודה, חגי, אל קיים שלם, תודה רבה שהיית איתנו. טוב, יש לי עכשיו הפתעה בשבילכם. יונה יהב, ראש עיריית חיפה, לשעבר איתנו? כן, בהחלט. שלום מר יהב, מה שלומך? מה שלומך? ברוך השם, שמעתי שאתה מקים מפלגה חדשה. כן. נו, ספר לנו. אנחנו בשלב זה רושמים מפלגה חדשה. אוקיי. מה תהיה הקונפיגורציה הסופית, עוד לא ידוע. אבל המפלגה נקראת והיא המיוחד שבה, היא בנויה על בסיס של ריצ'ראץ' שווה זכויות בין יהודים לערבים. ראשון, ראשון, יונה יהב, אחריו, מועמד מהחברה הערבית. נכון מאוד. וכן הלאה. אוקיי, עד לפה הבנתי. וגם בסקטור היהודי, זה הולך בריצ'ראץ' עם כל מי שמיוצג בסקטור היהודי במדינת ישראל. תן לי דוגמה. אשכנזים, ספרדים, אתיופים וכדומה, דרוזים וכדומה. אנחנו רוצים להפוך לכוח פוליטי את ההישגים הגדולים של העיר חיפה. בעיר חיפה על דעת כולם, גם בעולם, חושבים שזה ניסיון אדיר והצלחה אדירה של החיים המשותפים בין יהודים לערבים. אוקיי, זה לא מעניין. רגע, סליחה, זה לא התחיל בתקופה שלי, זה קיים 100 שנה. אני לא יודע להסביר לצופים בבית מדוע היהודים בחיפה יודעים לחיות עם הערבים בחיפה ובאקו הם לא יודעים. אני לא יודע להסביר, זה איך החלטת שבאקו הם לא יודעים? אני מכיר את הארץ שלנו. אתה מכיר. הבנתי. אני יודע באיזה מתחים יש מתחת לקרקע. מה האידיאולוגיה שהמפלגה תשווק בעניינים המדיניים, בעניינים הביטחוניים? קודם כל אני אגיד לך דבר שהוא דרמה. כן. שהצעיף הראשון של המצע נלקח ממגילת העצמאות, שמדינת ישראל היא מדינת הלאום היהודי. כן. וכל אזרחיה. והיא מחויבת לעקרונות הממשל הדמוקרטי של שוויון מלא אזרחי, זכויות וחובות בין כולם. הבנתי. לערבים שמצטרפים אלינו באלפיהם, מסכימים לנקודה החשובה הזאת. אוקיי, המפלגה שלך מוגדרת ציונית? לא, היא לא מוגדרת לא ציונית ולא אנטי-ציונית. ברגע שאת קוראת את מה שבמגילת העצמאות נכתב, זה מה שקובע. מגילת העצמאות היא לא, אתה יודע, בעד הקמת בית יהודי, בית לעם היהודי במדינת ישראל, היא לא ציונית? תקריא לזה איך שאת מבינה. אם את רוצה להצטרף אלינו, את יכולה לפרש את זה איך שאת מבינה. לא, אני מחפשת, אני רוצה להצטרף אליכם אחרי שאני יודע אידיאולוגיה. אני הולכת ככה, לפי עקרונות אידיאולוגיים. אז אני, בשביל זה אני הקדמתי ואמרתי את העניין הזה, אבל מעל הכל מה שקורה... המפלגה הזאת באה לבטא מהפכה עמוקה מאוד, שלא כל הישראלים מודעים לה. אני מדבר עליה 7 ויותר שנים, שהערבים בישראל עוברים תהליך מאוד עמוק של ישראליזציה. כן. הם רוצים להיות כמונו, איתנו, על פי חובות וזכויות. אבל אתה יודע, החברה הערבית בישראל היא לא 50% כמו הרשימה שלך. אבל זה בדיוק. היות והיא לא 50%, אצלנו 50% כדי להראות את הרצינות של הכוונות. כן. מה עוד? כן. אני רוצה להדגיש.
יש כבר פועלים יוצאים של המהפכה הזאת. הפועל היוצא המרכזי הוא קיטון המשפחה הערבית לשני ילדים, וכל יתרת הכסף שנאגרת במשפחה הולך לחינוך. לא הבנתי. מה הכוונה קיטון המשפחה בחברה הערבית? רוב הצעירים הערבים של היום שמתחתנים מביאים שני ילדים תו לא. אוקיי. והכסף שנאגר במשפחה הולך לחינוך. והולך במגוון מקצועות רחב מאוד, לא רק רפואה ומשפטים, אלא כל מיני מקצועות. אני אתן לך דוגמה, לפני 7 שנים חיפשתי למערכת החינוך הערבית אצלי בעיר, פסיכולוג ועובד סוציאלי, ולא מצאתי. כן. היום אשתי, שהיא פרופסור לעבודה סוציאלית באוניברסיטת חיפה, מספרת לי ש60% מהתלמידים שלהם היום ערבים. אז אתה מציג באג'נדה של המפלגה רצון להקטין את המשפחה הערבית? אתה לא מתערב להם קצת? לא, אני לא אומר, זה לא מצא. אוקיי. כחלק מהמהפכה של ישראליזציה, של הציבור. ולא רק זה, אם את מטיילת בחופשים, ברחבי הארץ, בשמורות הטבע ובכל המקומות, את פוגשת הרבה מאוד זוגות ערבים צעירים שעושים את אותו דבר. אוקיי, תגיד, מה המפלגה שלך השונה מהמפלגה של חולדאי שהוקמה בתל אביב, או שממשיכה את המהפכה של תל אביב לדבריו? אני לא מכיר את האידיאולוגיה ואת המצע של המפלגה של חולדאי, הוא גם לא דיבר עליה. אנחנו דבר ראשון מדברים על המצע שלנו ועל הרצונות שלנו, ובשביל מה אנחנו צריכים את הכוח הפוליטי, ולאיזה מקום אנחנו רוצים להביא את החינוך. איפה אתה מגיד את עצמך על הסקאלה שבין ימין לשמאל? אני בכלל לא ממקם אותנו בין ימין לשמאל. אני ממקם אותנו לעניין. כן. והעניין הוא שזה מפלגה לכולם, של כולם ולכולם. הבנתי. מכיוון שאנחנו רוצים ליצור פה, להפסיק את המריבות הכיתתיות והשבטיות של העם שלנו, גם בתוכנו שלנו. הבנתי. ולהתחיל ללכת בצורה מאוחדת, כדי להתאים את... אז אם אני רוצה לשים את הפתק של יונה יהב בקלפי, האם אני אקבל איזושהי מהפכה או שינוי במערכת המשפט במדינת ישראל? קודם כל, מערכת המשפט של מדינת ישראל צריכה להיות בלתי תלויה, וחייבים להסתכל לגופה על פי העניין. כן. בוודאי שעל פי ההתרחשויות ועל פי פסקי הדין, ועל פי ההתנהלות, צריכים לראות מה בדיוק קורה, אבל לא להגיד שהכל שם מקולקל וצריך להפסיק וצריך להפוך את זה. לא, אני שאלתי מה אתה תעשה, לא מה אומרים. האם יהיה שינוי במערכת המשפט, המפלגה של יונה יהב, האם היא תצביע בעד, למשל, בדיקת ניגודי עניינים של שופטים במדינת ישראל? ניגודי עניינים של שופטים או של בעלי תפקידים ציבוריים הוא בלתי נסבל. כן. אז אתם תתמכו בדבר הזה. אין ספק בכלל. והפרדת תפקיד היועץ המשפטי לממשלה? אני צריך לבדוק את זה לגופו של עניין. אוקיי. אבל דבר אחד אני כן אגיד לך... שינוי בשיטת מינוי השופטים למשל, שהיום הם ממונים על ידי עצמם, אולי הם אחת המדינות היחידות בעולם, אולי פרט להודו בדמוקרטיות? אני כרגע לא מכיר אלטרנטיבה יותר טובה, אבל אנחנו מוכנים לבדוק אותה. אוקיי. ודבר שני שאני רוצה להגיד לך, יותר חשוב מזה, כן. זה שינוי של שיטת הבחירות במדינת ישראל. שמה? כי אני היום גם מאמין שהבחירות עכשיו, הפעם, תבנה אותנו לבחירות חמישיות. הבנתי. ואם אנחנו לא נעשה את השינוי הזה, אנחנו נמשיך להיות שבטיים, והממשלה תהיה שבויה בידי כיתות קטנות. אוקיי. ואת רואה בדיוק שאפילו הפרויקטור של הקורונה אמר שהשיקולים היו פוליטיים ולא ענייניים. אוקיי, דעתך על כל הסוגיה שעלתה לאחרונה לשיח הישראלי יותר ויותר, החלת ריבונות ביישובי יהודה ושומרון? אני בעד להגיע להסדר עם הפלסטינאים, אבל זה לא הדבר העיקרי כרגע. אנחנו כרגע חייבים להיכנס פנימה לתוך החברה, וגם ערביי ישראל רוצים שנפסיק לדוש בעניינים הפלסטינאים החיצוניים, בדיוק כמו שאנחנו... לא, זה עניין מאוד פנימי. האם אתה חושב שאפשר להגיע להסדר עם הפלסטינאים, כפי שאתה אומר, זה יגרור פינוי יהודים מבתיהם? איך אתה רואה את הדבר הזה? לפעמים זה יגרור, ולפעמים זה לא יגרור. הבנתי. זה כבר גרר בעבר, וראינו שזה נעשה. הבנתי. אז אתה אומר, אני לא מגדיר את... וסליחה רגע, תמיד זה נעשה על ידי הימין.
הבנתי. אז אתה אומר, כן, אתה אומר, אמר יוסי שריד, אני חושבת, כעומק החקירה, עומק העקירה, אבל בסדר, זה יוסי שריד, זכרונו לברכה. אז אתה אומר, אתה לא מגדיר את עצמך מפלגה ציונית או לא ציונית, ואתה כן תתמוך בגירוש יהודים מבתיהם, אם יהיה צורך בהסכם עם הפלסטינים, ומערכת המשפט, אנחנו עדיין לא הגענו שם לכלל ההבנה. אני לא חושב שהמפלגה צריכה להגדיר את עצמה ציונות או לא ציונות, כי זה לא המרכז. אם אני אמרתי לך שמדינת ישראל היא מדינת הלאום היהודי, של העם היהודי, אז אמרתי כבר את הכל. כן. לא יהיה שינוי בחוק השבות לשיטתך, נכון? לא, בוודאי שלא. אוקיי, בסדר. הדברים ברורים. אתה רוצה מילה? גיל ביילין איתנו באולפן, יוני אב, אם לא אכפת לך, גיל ביילין? יונה, רציתי לשאול אותך, אני הייתי בכמה ביקורים בתקופה ש... שלום, גיל. אהלן, מה שלומך? תמסור דש לאבא. אני אמסור. אני הייתי בכמה ביקורים בחיפה בתקופה שעשית שם דברים נפלאים ומופלאים, ודברים שבכלל אי אפשר היה לתאר לפני שעשית. וראיתי גם איזושהי מצגת שהצגת בפורום יותר מצומצם לפני שנה או שנה וחצי. באמת, אני ישבתי שם מלך העולם, ראיתי. ואני שואל, למה לך? למה לך? בשביל מה אתה צריך את זה? ואם כבר להיכנס לפוליטיקה, שעל זה אני כן מברך, כי צריך אנשים טובים בפוליטיקה, אז למה למפלגה חדשה ולא להיכנס ולחזק את אחד הגופים שכל כך צריכים אנשים טובים, אנשי עשייה כמוך? קודם כל, אני לא מכיר את הגופים, ואני רואה שכל הגופים האלה מצטמצמים עד כדי נאבדים. אפילו המפלגה שאני מטעמה הייתי בכנסת, בכנסת ה-14, הולכת ונעלמת וכנראה לא תהיה. זה אסון בקנה מידה, אבל האנשים תמרנו את עצמם לכך. ואני רוצה גם להציע סיבה מדוע זה קורה. בליכוד לעולמי עולמים תמיד מצמיחים מבפנים את המנהיגים שלהם. ובמפלגת העבודה לעולמי עולמים תמיד יצמיחו. ברגע שאתה מצניח מבחוץ, זה נטע זר, זה לא יכול להצליח. כן. כן, ספר לי. אנחנו חייבים לסיים. יונה יב, בהצלחה, אנחנו נמשיך להיות בקשר, נשמע דברים חדשים, בהצלחה בבחירות. אני אשמח להיות בקשר. תודה, תודה. טוב, אנחנו עוברים לנושא הבא. מגוון אנשים בתוך הליכוד עתרו לבית המשפט המחוזי כנגד ההחלטה לא לקיים פריימריז. מצטרף אלינו עורך הדין יאיר גבאי, חבר מרכז ליכוד, גם נכון? צריך לומר. חבר ליכוד. חבר ליכוד, סליחה, וגם מייצג את העותרים. קודם כל, תן לנו את החדשות, נקבע דיון. כן, הדיון יהיה ב-11 לחודש. הדיון ב-11 בינואר. וככה נודע לי לפני השידור, שמי שתדון בדיון, וזה לדעתי משמעותי, נכון? רחל ברקאי, אותה שופטת, כבוד השופטת רחל ברקאי, אותה שופטת שנתנה את ההחלטה במפלגת העבודה לפני יומיים, לפני... אכן, אכן כך. יומיים. אכן כך. מעניין. לגמרי. זה, אני רואה את ה... יהיה אקשן, יהיה אקשן. טוב, אז בוא תסביר לנו. בית הדין של הליכוד, עוד לא התקבלה החלטה בבית הדין? התקבלה, אבל עוד לא פורסמה, אז אני לא יודע מה היא. הבנתי, אוקיי, אוקיי, לי נאמר שהיא עוד לא התקבלה. יש החלטה, לפחות דרישה, אוקיי, בוא נגיד את זה ככה, דרישה של ראש הממשלה נתניהו ושל מגוון זה, לא לערוך פריימריז ולשריין 6 מועמדים מטעם ראש הממשלה. אתם דורשים קיום פריימריז ואתם לוקחים את העניין הפנים-מפלגתי לבית המשפט. תסביר לי את העניין הזה. טוב, תראי, קודם כל, יש עיתונאי מכובד שהצטרף לערוץ 20 בשם יעקב ברדוגו, והוא כתב מאמר יפה בישראל היום, ביום שישי האחרון, ולדבריו, ללא פריימריז, הליכוד הוא כמו כל מפלגה אחרת בימין. ברדוגו דבק בעמדה הזאת, אגב. נכון, והוא צודק. הוא צודק. סוד כוחו של הליכוד, ושמעתם את זה גם מיונה יהב לפני כמה דקות, הוא אמר, הליכוד מצמיח את המנהיגות שלו, אני לא יודעת אם כדאי... אבל גם העבודה עושים פריימריז והם רופאים ראשיים. לפעמים גם אנשים בשמאל יכולים להגיד דברים חכמים. הנה, יש לנו פה... נותן לך את הבמה, בבקשה, נותן לך את הבמה, כן. וזה בדיוק הנקודה, זאת בדיוק הנקודה, שאנחנו לא מאמינים בכוכבים. כוכבים יש רק בשמיים. תסתכלו על מפלגת הכוכבים כחול לבן, שכל הכוכבים שם התרסקו לאדמה. תסתכלו אפילו בליכוד, בעבר, כאשר ראש הממשלה... שאנחנו כולנו מאחוריו. כן. אנחנו כולנו רוצים לעזור לו לייצר נבחרת איכותית וטובה שתנצח את הבחירות האלה. כן.
אבל הדרך לעשות את זה היא באמצעות חוכמת ההמונים, באמצעות הפריימריז. אז לכן אנחנו פונים אליו ואומרים לו, תראה, אדוני ראש הממשלה, כאשר אתה הבאת כוכבים, הם בגדו בך. בוגי יעלון, בני בגין, זאב אלקין, הם כולם אנשים שעשית להם מסיבות עיתונאים. תרשה לי לשים מרכאות סביב המילה בגדו, בסדר? זו מילה שהיא... בגדו במובן הפוליטי, כן, במובן הפוליטי. אוקיי, אבל אתה יודע, אנחנו מדברים פה על אקטיביזם שיפוטי כל הזמן, וזה עניין שהוא עומד עכשיו בליבת הסוגיות שמעסיקות את, לפחות את הציבור הימני בארץ, ובעצם אתם אומרים, בית המשפט, ועם זה פתחתי, בוא תתערב בעניינים הפנים ליכודיים, בוא תתערב בעניינים של המפלגה. המפלגה למעשה, לשיטתכם, לא יכולה להתנהל לבד, בלי התערבות חיצונית. כן, המפלגה לליכוד יש חוקה. כן. והחוקה הזאת היא החוזה שבין חבריה. למי שייכת מפלגה, יערה? כן. המפלגה שייכת ל-140 אלף חבריה, שמשלמים מיסי חבר, כן. והזכות היחידה שמקנים להם... גדלתם ל-130. מה זה? גדלתם ל-130 אלף. אני זוכר 140, אבל יכול להיות ש... 140? אוקיי. אוקיי. גם 130 אלף זה טוב. נכון. אבל 130 אלף החברים הללו הם משלמים מיסי חבר שנתיים, והזכות היחידה שמקנים להם המיסים האלה זה לבחור את הרשימה לכנסת. אז איך אפשר לבוא לאדם, כאילו אתה התפקדת, אתה, המעורבות שלך היא בדרך הזאת לעצב את רשימת הליכוד, אבל יש איזו קבוצה אוליגרכית שמנציחה את עצמה פעם אחרי פעם, זאת הפעם השלישית, ולא נותנת לך את הזכות, את האפשרות לממש את זכותך. כן. זה לא יעלה על הדעת. הבנתי, חבר'ה? כן, מאוד. בתור מי שעשה פריימריז, ופריימריז קשים מאוד במפלגת העבודה הרבה שנים. גיל, אני, זה חייב להיות פה על השולחן הסיפור הזה. מפלגת העבודה, שהוכרז עכשיו זכייה, כביכול, למרב מיכאלי, שיהיו פריימריז, יתקיימו פריימריז, זו אותה שופטת. זה כן. ואגב, דיברתי על זה אתמול בשידור. מבחינתי... אגב, שם יש ערעור. אני יודעת, כן. הוגש כבר? לעליון? אגב, זה לא קשור לשופטת, זה קשור לתקנון. מסכימה איך. זה חד וחלק. זה סוגי מעניין, כי דיברתי על זה אתמול בשידור. לדעתי, תראה, מפלגת העבודה, בוא נודה גיל, לא מעניינת כל כך. לא מעניינת, לא בגלל שאין לכם אידיאולוגיה, בגלל שאתם מדשדשים במנדטים. נכון. ולדעתי, מה שהיה בבית המשפט עם מפלגת העבודה, זה כדי לעשות את זה. עיתות לליכוד. יכול להיות, אבל השאלה שלי... פריימרי זה דבר מדהים. כמה שהיה לי קשה, זה דבר מדהים, כי באמת פוגשים ורואים ונוסעים לכל המדינה ושומעים את הבעיות של האנשים ומה באמת מעניין ומתחככים לפני הקורונה. אגב, התנועה היא תנועה חברתית, זה עושה את התנועה למאוד חי. זה דבר מאוד חשוב. אבל איך עושים פריימריז במשך שבועיים בסגר? זה מפספס את כל המטרה. אני אומר את זה נגד מפלגה מסוימת או עמדה מסוימת. השאלה שלך היא שאלה נהדרת, ואני יכול לומר שאחת הסיבות, או יותר נכון, התירוצים שהשתמשו בהם חברי הרשימה הקיימת, לא לקיים את הפריימריז, הייתה הקורונה. מדוע אני אומר תירוץ? משתי סיבות. סיבה הראשונה היא, היום הולכים מיליוני אנשים בג'ורג'יה, בארצות הברית, לקלפי. נכון. כי זאת הדמוקרטיה. ואפשר לעשות את זה כשרוצים. אתה יודע כמה מתים יש בארצות הברית היום? לא, לא, אבל אני... תראה, הדמוקרטיה... חייבת להמשיך לחיות, וניתן למצוא את הפתרונות הטכנולוגיים להצביע גם במקום. אני חושבת שעורך דין גבאי לא צריך... רגע, אני עכשיו, הדבר השני שאני רוצה להתייחס, וזה מאוד חשוב, סעיף 14-ה להצעת ההחלטה שעברה בוועדת החוקה ובמזכירות הליכוד, משריינת את אותה רשימה גם לבחירות לכנסת ה-25, שיתקיימו, אם יתקיימו, בשנה הקרובה, כלומר, איזה עניין יש פה לקורונה בכלל? אז יכול להיות שכל הסיפור הזה, נגיד לפני שנה, לא היה קורה כי מריחים שקורה משהו בליכוד, שיש איזושהי התרופפות? אני לא יודע. מה שאני יודע זה שכשאנשים רואים הזדמנות, יש פתגם ידוע בגמרא, לא העכבר גנב, אלא החור גנב. וכאשר מחוררים את חוקת הליכוד, אז העכברים נכנסים. אני יכול להגיד לך גם משהו, אם יורשה לי, לשנייה. אומרים, צדק, צדק, תרדוף. לא אומרים פעמיים צדק, כי לכל אחד יש את הצדק שלו. ולראש הממשלה יש סיבות טובות, אחרי ביקור כזה שקרה לכם מבפנים, יש לו גם אינטרס לא להכניס אנשים של טרויאנים לכאורה. לא רציתי להיכנס לסוגיה הזאת. סליחה שבכל זאת... אם הכנסת אותה, אז אני אתייחס.
ואני לא מגן אגב על שום איזה, אני מקשה כי יש פה עניין. אני מכיר את העניין הזה, ואני אומר לך שמי שמכניס את החששות האלה לשיח הליכודי, עושה את זה מאינטרסים אישיים. אין לחששות האלה בסיס. אף קבלן קולות או גורם חיצוני לא יכול להשפיע על המוני מתפקדי הליכוד. זה שטות במיץ עגבניות. עורך דין גבאי, אנחנו נתעדכן, אמרנו 11 בינואר, הייתי ב8:30 בבוקר, כבר קיבלתי עדכון תוך כדי הייתה. אני רואה שאת יותר מעודכנת ממני, טוב? אני אעדכן אותך אחר כך. בכל זאת, אבל שאלה אחרונה, כי הוא הזכיר את החוקה. יש הבדל בין החוקה של הליכוד לבין התקנון של מפלגת העבודה, נכון? לעניין הזה לא. כן, לעניין הזה לא. לעניין הזה לא. גם החוקה של הליכוד וגם החוקה של מפלגת העבודה נותנת את הזכות לבחור ולהיבחר, נותנת את האפשרות למתפקדי הליכוד לעצב את רשימתם. יש איזשהו חריג קטן שזה המחוזות בליכוד שיכולים להיבחר על ידי מרכז הליכוד. אבל באופן כללי, בעניין הזה החוקות שלהם זהות. חבר'ה, אם יהיה פריימריז בליכוד, אז יתחילו הבחירות. יהיה מעניין ככה. חכו תראו. זה שבועיים, זה נורא מוזר. זה נורא מוזר. וואי וואי מה שנקרא. חברים, פרסומות, יש לנו עוד כמה דברים, נעסוק בהם, מפלגת ימינה, מפלגת העבודה, פרסומות ואנחנו חוזרים. חזרנו, חגי יוברמן מצטרף אלינו, שלום חגי. שלום, ערב טוב. צריך להגיד, עורך שבועון הציונות הדתית מצב הרוח, עורך שבועון מצב הרוח, מה עכשיו ציונות דתית? בוא נעשה סדר, חגי. שבועון הציונות הדתית, סליחה. אוקיי, אם אתה הגדרת, אתה הגדרת. לא רציתי ככה, אני לא אוהבת את התיוגים, אבל אם אמרת, אמרת. חגי, בוא, מה קורה? תגיד, אני רואה אתמול שבנט עושה הסכם עודפים עם גדעון סער, עם מפלגת תקווה חדשה, ולהבנתי זה מאחורי הגב של סמוטריץ', ויש פה איתותים מכיוונו של סמוטריץ'. מה קורה פה? האם בנט חובר למה שנקרא מחנה רק לא ביבי? בנט לא מזמן נמצא במחנה רק לא ביבי, אבל בלי להתחייבות שבכל מקרה הוא יהיה רק לא ביבי. הפתעת אותי עכשיו. אבל בנט קיבל היום מתנה, בנט קיבל היום מתנה טובה מאוד. כן. וסמוטריץ' עכשיו בבעיה, וזה ההתפטרות של רפי פרץ. ההתפטרות של רפי פרץ משחקת לידיים של בנט, כי ההנחה היא שבהתמודדות על רשות הבית היהודי, כרגע המועמד המוביל יהיה מן הסתם מזכ"ל הבית היהודי ניר אורבך. ניר אורבך הוא איש של בנט מזמן, בנט הוא זה שמינה אותו בזמנו למזכ"ל הבית היהודי, הוא נשאר אבל בבית היהודי, הוא לא הלך עם בנט לימין החדש, ואם ניר אורבך אכן יהיה יושב ראש הבית היהודי, החבירה בין הבית היהודי לבנט קלה ביותר. יש ביניהם אמון, יש ביניהם יחסים טובים. אחד המכשולים הקשים ביותר עד עכשיו שמנעו את החיבור בין הבית היהודי לבנט, או החיבור המחודק לימינה, זה היה יחסים האישיים בין בנט ואילת שקד לרפי פרץ. זהו, המכשול הזה הוסר. מעניין. אבל רגע, אני חוזרת איתך למשפט הראשון. מה הכוונה בנט כבר מזמן במחנה רק לא ביבי? כלומר, אם היום נתניהו נמצא בדילמה, האם אני יכול להרכיב ממשלה, עם ההצבעות של בנט בעוד 3 חודשים כמובן, או קצת פחות, לא לסמוך על בנט? הוא לא שם כבר? בוא נתאר את זה אחרת. אם תהיה אפשרות ריאלית, כרגע לא נראה, אבל שום דבר אי אפשר לשלול, שתוכל לקום קואליציה של גדעון סער, בנט, אביגדור ליברמן, יש עתיד, שרידי כחול לבן, אם יהיה משהו, בלי מרץ, ואולי מפלגת העבודה, זאת אומרת, אני לא יודע מה יש. כן, לא יודעים. אבל בלי מרץ. אולי יונה יאב, אולי דני יתום, אולי, כן, סליחה. בנט ילך על האופציה הזאת, גם אם ביבי יציע לו את כל הפיתויים. גם עם לפיד. גם עם לפיד בוודאי, עם לפיד. וגם ליברמן. גם עם ליברמן אין לו שום בעיה. פה סמוטריץ' עלול להיות אולי אבן ריחיים. אבל ההנחה היא שגם סמוטריץ' יהיה גם כן הם ילכו איתו. אוקיי, אז בוא נשאל ככה. אין לי בעיה עם קואליציה כזאת כדי להזיז נתניהו מתפקיד ראש הממשלה. תשמע, סמוטריץ' פוליטיקאי... הנה, את לא מוכן להתחייב, רק אני לא אלך עם ביבי, כי אם האופציה הזאת לא תהיה ריאלית, והאפשרויות היחידות יהיו או ממשלה בראשות נתניהו או בחירות נוספות, בנט ילך עם ביבי. כלומר, אתה מסכים איתי שהיום מה שעומד על הפרק, שומעים, אני שומעת כל מיני אמירות על השיבוצים ועל המקומות ברשימה,
אבל אני אומרת, מה שעומד על הפרק היום הכי הרבה, זה התחייבות של בנט שהוא לא ילך עם המחנה הזה, ואת זה הוא לא מוכן לתת. אתה מסכים איתי באמירה הזו? כן, הוא אומר את זה, הוא אומר, אני לא מחרים, לא מחרים ימין. הרי תוקפים את בנט מכל הכיוונים. השמאל אומר לו, למה אתה לא מתחייב שלא תלך עם נתניהו? והליכוד אומר, למה אתה לא מתחייב שלא תלך עם לפיד? אתה לא מתחייב. אוקיי, אז בוא נעבור ככה עוד צעד. למה סמוטריץ' שהוא פוליטיקאי מאוד מוכשר, ועשו לו במשך שנים דלגיטימציה, לדעתי שבשנה האחרונה זה פחת, למה סמוטריץ' לא לוקח את האיחוד הלאומי, ביחד עם סופר, וביחד עם אנשים מוכשרים נוספים בזירה הפוליטית, אולי בזירות נוספות, מקים מפלגה, רץ קדימה, 5-6 מנדטים? 5-6 מנדטים, מה את אמרת? אני מניח שבצלאל יודע לקרוא סקרים, כן. ובניגוד למה שהוא מנסה לשדר כלפי חוץ, הוא יודע את מצבו האמיתי. בצלאל וסופר שווים אולי 3 מנדטים, אולי, גם אם יהיו חוברים לבית... אתה יודע, יש דבר כזה בפוליטיקה שנקרא שחקני חיזוק. אנחנו רוצים, אפשר לפתוח פה רשימה. נכון, אבל כמה אנחנו יכולים להביא? נגיד שהיה איחוד... נגיד הוא מביא את עורך שבועון מצב הרוח. למשל. שבועון, עורך שבועון מצב הרוח. או אנשים אחרים בזירה. מפלגה שהיא חרדלית במהותה. כן. הכוח החרדלי בציונות הדתית הוא לא חזק, בניגוד לרוח שהם מנסים ליצור. הוא לא חזק, הם בקושי עוברים את אחוז החסימה, כולם ביחד. זאת אומרת, גם אם ילכו נועם, מה שהיה בזמנו, שניסו ללכת. כן, ברור, ברור. אם הבית היהודי ואם סמוטריץ' ואולי גם איתמר בן גביר. כיוונתי למקום קצת אחר, אבל אתה יודע, אפשר להפוך את המפלגה של סמוטריץ' למשהו שיותר... תראה, היום צריך לומר, בוא נשאל אותך ככה, בנט היום מייצג את הציונות הדתית? בנט, והילד שקד. בנט היום מייצג פלח בציונות הדתית, שלהערכתי הוא הפלח היותר חזק בציונות הדתית, זה הפלח הליברלי יותר בציונות הדתית, כמו אנשים כמו מתן כהנה, זה לא הפלח החרדלי שמקשיב לרבנים, ומה שהרבנים אומרים, הם לא שרים מאמירות הרבנים, או שלא מוכן לשבת בשום מקרה עם שום מפלגה בסגנון של לפיד. בנט מייצג להערכתי, פלח הרבה יותר גדול מאשר בצלאל סמוטריץ', בנט יודע את זה, גם סמוטריץ' יודע את זה, אבל בעיקר המחלוקת ביניהם הייתה שסמוטריץ', שכולם מעריכים אותו אגב, שהיה שר מעולה, כן. הוא אדם מדהים, ובאמת כולם מעריכים אותו, כן. הוא ניסה אבל לדרוש יותר מהכוח האמיתי שיש להם בפוליטיקה. כן. הוא דורש 4 מתוך 8, ובנט מוכן לתת לו 2 מתוך 10. כן. ועל זה כל הוויכוח כרגע עומד. טוב. אנחנו חייבים להתקדם, אתה יודע מה השאלה, אני ככה... סמוטריץ' היום מבין שיש מצב שיהיה לו תרגיל כמה ימים לפני הבחירות והוא, מה שנקרא, יזרק מהרשימה ממש בקירוב לבחירות, כי אנחנו יודעים שגנץ ואחרים הטילו וטו על היותו של סמוטריץ' ברשימה, אם רוצים, גם אייזנקוט בזמנו אמר את זה, למרות שהוא כבר לא במשחק, אם רוצים להצטרף לרשימה של בנט. תראי, ואני לא רואה חיבור אמיתי לפני הבחירות בין גנץ לבנט. אני לא רואה חיבור כזה. אוקיי. הוא יהיה מאוד בעייתי. הבנתי. צריך לזכור אבל, וזה כל הזמן כולם זוכרים, או לפחות אני מזכיר להם בדברים שאני כותב, שלמחרת הבחירות, יש את היום שאחרי הבחירות, ואז צריכים להקים קואליציה. אז כדאי שלא יצאו יותר מדי חרמות, כי בסופו של דבר לקואליציה, יצטרכו לשלב ידיים כולם, וגם גנץ מבין את זה, שאם הוא יהיה לבד ויוצר להיות בקואליציה, כפי שאמרתי במתכונת שציינתי, בלי הליכוד, אז הוא צריך לבלוע את סמוטריץ'. חגי אוברמן, הדברים ברורים, המון תודה, עשית לנו סדר, עורך חשבון מצב רוח, תודה רבה. משפט, יש משהו חכם שנפתלי עשה, זה זיהוי נכון. בדרך כלל לא מזיהה נכון בפוליטיקה, הפעם הוא זיהה נכון. הוא הבין שעונת החיזורים על הכל האנטי-ביבי, היא ככה מלאה, וכולם עכשיו האנטי-ביבי, ואז הוא אמר, אוקיי, אז אם המשחק ככה השתנה, בוודאי כשגדעון הגיע, אז אני משהו חדש, אני... לא החלטתי, אני או. אבל הלא החלטתי, זה עולה בקלפי, זה עולה בקלפי בסוף. אני אגיד לך מה שכן, זה בלם את הירידה. בנט מאותת לסמוטריץ', אין לך מקום אצלי, הוא עושה מהלכים עם גדעון סער מאחורי הגב, הוא מאותת לסמוטריץ', אני הולך עם הרק לא ביבי, הנה, חגי אוברמן אומר את זה. אני אגיד לך באמת, באזור החיוג שלי, אני אומר, באזור החיוג שאני נמצא בו, בצלאל הוא מאוד פופולרי, אני אף פעם לא מבין איך הוא לא עובר בהליכה את אחוז החסימה. יכול מאוד להיות שבאמת בסקרים שלו, והם עמוקים... משהו לא עובד. והוא אדם מאוד ריאלי, יכול להיות שהוא אומר לעצמו, כרגע זה לא הזמן לפרוץ. הוא ביצועיסט מעולה, פוליטיקאי קצת פחות טוב. אתה צריך בייס גדול כדי לעבור את אחוז החסימה. ערן חרמוני, מזכ"ל מפלגת העבודה, שלום שלום.
אחר צהריים טובים. תגיד, מה קורה במפלגת העבודה? אתה היית נגד פריימריז, נכון? דיברנו. אנחנו, לא יודע, אני לא זוכר מתי דיברנו, אני רק יודע ש... דיברנו כשאמיר פרץ העביר את ההחלטה. הייתה החלטה, שהתקבלה בוועידה, הרי אנחנו בכל זאת מקבלים את ההחלטות באיזשהו מוסד, יש גם מפלגות, את יודעת, השאלה מה זה ועידה, יש מפלגות שהוועידה שלהם זה 2.5 אנשים, הוועידה שלנו בכל זאת מורכבת מ-3,800 אנשים, והתקבלה בזמנו החלטה שמעבירה את ההצבעה בבחירות ליו"ר המפלגה ולרשימה, כל עוד אנחנו לא נחזור להיות מפלגה שגדולה מ7 חברי כנסת, אל אותו פורום של הוועידה, מהפורום של הפריימריז, וכפי שאת בטח יודעת, אז בית המשפט המחוזי השבוע קיבל החלטה, קיבל פסק דין, שלמעשה מבטל את אותה החלטה של הוועידה, ועכשיו הוגש ערעור לעליון, ואחרי זה נהיה חכמים. תגיד, אקטיביזם השיפוטי פוגע בכם, מה יש לו לומר? כאילו... ממש נורא. אנחנו, כן, זה שאלה צפויה, אבל אנחנו מכבדים את ההחלטות של בית המשפט. לכן גם הגשנו ערעור לבית המשפט העליון, זה ערעור בזכות, זה לא צריך לבקש רשות להגיש ערעור. אבל אתה יודע, זה די נדיר שבית משפט מתערב בעניינים פנימיים של מפלגה. זה נכון שבדרך כלל מפלגות, בגלל שהן מוסד וולונטרי, הן מתנהלות על פי החוקה, ומכבדים את ההתנהלות הפנימית, מה שגם במפלגת העבודה זה באמת עבר את כל האינסטנציות, גם את האינסטנציה הפוליטית שהיא הוועידה, זה גוף של 3,800 איש שהחליט את זה, וגם זה עבר את האינסטנציות המשפטיות הפנימיות של המפלגה, גם את ההנהלה קודם, אבל גם את ועדת חוקה ואת בית הדין. הייתה פה החלטה של בית המשפט, היא בהחלט החלטה שלטעמנו חורגת בדרך כלל מההלכות שנוגעות בנושא הזה של המפלגות, ולכן הגשנו את העירוב. טוב, אבל טוב. אבל לאחר העירוב, אנחנו מכבד את בית המשפט העליון. בוא קבל שאלה מגיל ביילין. בוא, תתכונן, ערן. בבקשה. אז יש לי באמת שתי שאלות אליך. אחת, בתור מזכ"ל המפלגה, שבעצם כל הארגון והעריכה של תהליך כזה, כמו של פריימריז, יושב על הכתפיים שלך, זה ריאלי בכלל? אפשר לעשות פריימריז בסגר, בטלפונים, בזום, תוך שבוע, שבועיים? זו שאלה מאוד מאוד קשה, כי גם באמת זה היה חלק מהטיעונים שלנו, גם במחוזי, גם בעירור, כי אנחנו נמצאים גם בימים לא רגילים, כמו שכולם יודעים, אלה ימי קורונה, ולכן היכולת לקיים הליך של בחירות פנימיות היא יכולת הרבה יותר מורכבת, הרבה יותר מורכבת, כי אתה גם תצטרך לקיים את זה בהתאם לתו הסגול וכיוצא בזה, ויש לזה משמעויות, גם בריאותיות, גם ארגוניות, גם כספיות. אני יכול להגיד לך שההחלטה שאנחנו קיבלנו בהנהלה שלשום היא החלטה מאוד מאוד אחראית. אנחנו לא באנו ואמרנו, אנחנו מגישים ערעור ודורכים במקום, לא. אנחנו מגישים ערעור, ובמקביל אנחנו בהחלט מתנים את כל העניין של העריכה, של הליכה לבחירות פנימיות, בין אם זה בפריימריז כפי שנקבע במחוזי, ובין אם העליון נקבע בהמשך אחרת. אנחנו נהיה ערוכים. תגיד, אבל אני חייבת... אנחנו נאשר את קבוע, אנחנו נכנס את ההנהלה, אנחנו נאשר את התקנונים המוצעים, כולל מועדי הבחירות, אנחנו נערך ארגונית, אנחנו נעשה את כל ערן, אני כל הזמן שומעת נציגים, גם בהווה וגם בעבר של מפלגת העבודה, שמנסים לסמן מי הוביל אותה למקום שהיא היום, וכל אחד יש לו את התיאוריות שלו. אבל תראה, המצב לא טוב, ואני עדינה, ואני מנסה להבין, העימותים הפנימיים האלה שאתם עכשיו מתמודדים איתם, בתי משפט ו... זה נראה שאתם מובילים את המפלגה למה שנקרא לראות את האפס בסקרים לפחות, ואחר כך גם בקלפיות. טוב, אני חושב שהמילה עימות פנימי היא גם מילה שצריך להבין על זה. זה לא גנאי, זה דמוקרטיה, אני לא אומרת את זה כגנאי. בסוף, בדיוק, בסוף תראי, okay. אנחנו גם אם נקיים את הבחירות בוועידה ולא במתפקדים, עדיין יהיה המפלגה, בטח במחנה המרכז שמאל, אבל בכל המערכת הפוליטית הכי הכי דמוקרטית. כי מרץ עשו סוג של ועדה מסדרת. נכון. הליכוד עושים צילום מצב פלוס שריונים. הליכוד אצל אותה שופטת במחוזי עכשיו, אז בוא נמתין עם זה, ערן. נמתין, נכון. אותה שופטת, אז אני... בכלל, רק שנייה, וכל שאר המפלגות בכלל אין על מה לדבר. כן. הן לא מפלגות. כל שאר המפלגות זה לא מפלגות, אלא רשימות חד פעמיות, שכל פעם קמות ונופלות ונופלות וקמות. טוב, בסוף נכנסתם תחת אותה רשימה חד פעמית. אנחנו לא, אנחנו זה בדיוק ההבדל. מפלגת העבודה ותנועת העבודה היא תנועה, והיא לא רשימה חד פעמית. נכון שאנחנו נמצאים במשבר. לא, לא, דיברתי על כחול לבן, לא, דיברתי על כחול לבן, לא עליכם. אוקיי, תנועה של 100 שנה יכולה לעבור משברים ולהתגבר עליהם. כן. ואני בטוח שמפלגת העבודה תתגבר על המשבר הזה,
ושאת תצטרכי לראיין עוד כמה שנים, את תוכלי לראיין את מפלגת העבודה, אבל כנראה לא תוכלי לראיין את כל שאר הרשימות החד פעמיות, ששוב פעם הקימו אותם ושוב פעם הם נפלו, ואין להם שום משמעות ארוכת טווח לפוליטיקה. נחיה ונראה. אתה רוצה שאלה לסיום, גיל? שאלה לסיום, אבל זו שאלה גדולה, אבל באמת במשפט אחד. שרואים כל יום קם מישהו מהצד מרכז שמאל, ומקים מפלגה, כי הוא חושב שזה קונץ גדול להקים מפלגה חדשה, ובסוף יש פירורי שמאל, זה מה שאנחנו רואים מול העיניים, והשאלה שלי, מעבר לפרוצדורות, הדיון עכשיו זה פרוצדורה ובתי משפט ודברים כאלה, אבל בעצם, מה זה מפלגת העבודה היום כשאני רואה את חולדאי ואני רואה את יונייה ואני רואה את כל האחר, ואת זליחה ואת כל האחרים ואופר שלח שמקימים מפלגות? מה זה בעצם מפלגת העבודה היום? להפך, אתה צריך לשאול מה הם, לא מה זה מפלגת העבודה. מה הם, אני אומר, זה פירורי שמאל. הרי במה הועילו חכמים בתקנתם? אנחנו גם צריכים ללמוד מההיסטוריה. ואנחנו ראינו לאורך ההיסטוריה אין ספור רשימות חד פעמיות שקמות ונופלות, וזה האסון הכי גדול של המרכז שמאל, וזה מה שמונע ממנו להקים לאורך זמן אלטרנטיבה פוליטית לארוכת טווח מול הימין. אני יכול להחזירו לדעש, לשינוי, לקדימה, לגמלאים, למי שאתה לא רוצה. ולכן אני אומר, עכשיו, דווקא עכשיו, זה הזמן לבוא לחזק את תנועת העבודה, טוב. להשאיר אותה על הרגליים, להעמיד אותה על הרגליים, הכל כי ברור. לאורך זמן זה המקום היחיד, זה הבית היחידי שיכול לבנות לאורך זמן אלטרנטיבה פוליטית בעתיד מול הימין, וזה לא משהו שהוא זמני. נחיה ונראה, ערן חרמוני, ערן חרמוני, מזכ"ל מפלגת העבודה, תודה רבה. חברים, לפני הפרסומות אני רק רוצה לעדכן ככה. בדקות האחרונות עבר בקריאה שלישית בכנסת חוק הגיבורים, חוק של חבר הכנסת מיכאל מלכיאלי מסיעת ש"ס, זה חוק שבעצם נותן זכויות למשפחות האנשים הגיבורים שנהרגו לאחר שהצילו חיים, ביניהם מוטי בן שבת ומיכאל זיקרי, אותם אנשים שבאמת סיכנו את חייהם, איבדו את חייהם למען הצלת חיים של אנשים אחרים. זה קרה בשנה האחרונה, ועכשיו עבר החוק הזה. חבר הכנסת מלכיאלי, שפו גדול, וכל מי ששיתף פעולה, חשוב מאוד, חוק שנלחמו עליו הרבה זמן, עבר. פרסמות, מיד חוזרים. חזרנו, חברים, דיברנו ימינה, ליכוד, מפלגת העבודה, עכשיו נדבר מרץ. איפה אני יושב? איפה אני יושב? מה קורה פה? נשאיר זמן לסוף, נדבר איתך גם איפה אתה יושב. אלעד וולף מצטרף אלינו, דובר מרץ לשעבר. שלום. שלום, ערב טוב. אלעד, פריימריז במפלגת מרץ כבר לא יהיו. לא יהיו. מה אתה חושב על העניין הזה? תראי, מרץ למעשה הלכה בפעם האחרונה לפריימריז אמיתיים, כשתמר זנדברג נבחרה לראשות מרץ, אז היו פריימריז של כ-30 אלף מצביעים, כל חברי מרץ. הם אלה שגם אחרי זה בחרו את הרשימה לכנסת. כן. מאז מרץ לא הלכה לפריימריז, פעם אחת באיזושהי קומבינה, ועידת המפלגה בחרה יור חדש ורשימה חדשה, ומאז זה המצב הקיים. יש אמנם תסיסה על הסיטואציה הזאת, אבל זה לא משהו שישתנה בבחירות הקרובות. גם ארץ מצטרפת, אגב, לרשימה מפוארת של מפלגות שלא יקיימות פריימריז. כן, תגיד, אבל לא, אני, אתה יודע, אני מפנה את השאלה אליך, אז כמובן שזו שאלה שאפשר להפנות לכל המפלגות. לא מפריע לך שמה שנקרא חוסר דמוקרטיה עכשיו בתוך המפלגה? בחירות משמעותיות? תראי, אני חושב שבאופן כללי אנחנו רואים איזשהו תהליך בפוליטיקה הישראלית של פחות ופחות מפלגות דמוקרטיות ויותר ויותר מפלגות נקודה. כן. יש איזה תהליך שאני מכנה אותו הפרטה למעשה, של השיטה הישנה של להצטרף למפלגה, לרוץ במסגרתה, להתמודד ומה שנקרא מוסדות פעילים. כל המהות הזו של כל הקמת המפלגות בשמאל, המטרה של הרי של המפלגות האלה הם בעצם בסופו של דבר להתחבר יחד, ולמעשה במקום להתמודד בפריימריז אנשים מקימים לעצמם מפלגה כדי להתחבר אחרי זה למפלגה המרכזית וגדולה. תגיד, אבל ראינו את זה בכחול לבן, ראינו את זה אגב במחנה הציוני. ריבוי המפלגות הזה לא עושה נזק עצום למרץ, שצריך להגיד נשארה יציבה עם 4-5 מנדטים, אולי אתה יודע בסקרים זה קצת זה, אבל
נשארה איכשהו יציבה במבול המפלגות שראינו בשנה האחרונה, אבל עכשיו, הנה יונה יב התראיין פה עכשיו, ודני אטומיקי מפלגה, וחולדאי, וזה ליחה, צפוף שם. קודם כל צפוף מאוד. תראי, מרץ דווקא הפוך, הייתי אומר. בפעם האחרונה שהיא רצה עצמאית, היא קיבלה 4-5 מנדטים, עברה את אחוז החסימה בהצלחה. בשני הסבבים שלאחר מכן היא הייתה חלק ממה שנקרא ממסעות החיבורים. פעם אחת במסגרת המחנה הדמוקרטי עם ברק, בפעם השנייה במסגרת העבודה גשר מרץ. בשתי מערכות הבחירות האלה היא איבדה מכוחה. היא סיימה בין 2-3 מנדטים, מה שנקרא תלוי איך סופרים, בשאלת יאיר גולן. ולכן דווקא אותם חיבורים הם אלה שפוגעים במרץ. אם מרץ תרוץ במסגרת עצמאית, גם בהינתן שיש הרבה מאוד מפלגות, אני מאמין שמרץ יכולה בתוך הסיטואציה הזאת לצלוח. הסיפור דווקא הפוך. ברגע שיבואו החיבורים, אז תהיה השאלה שמאיימת על מרץ. מרץ, אגב, אני מזכיר לכם, לבחירות 2019 א', הייתה יציבה על 7-8 מנדטים עד למפץ כחול לבן. תראה, שילבתם עכשיו מועמדים מהחברה הערבית, צריך להגיד אחרי שדחקתם בפעם האחרונה, אני אומרת דחקתם, אני מדברת על מפלגת מרץ כמובן. לא, אתה... כן, לא שילמתי ולא דחקתי, אני רק... לא שמשלמת לך על משהו, אבל מרץ דחקה את עיסאווי פריג' מהרשימה, שריינה את סגן הרמטכ"ל יאיר גולן. אתה יודע, זה לא בדיוק, פתאום איזשהו נהיה כזה טרנד, אז הצטרפתם לטרנד, אבל לא הובלתם אותו. הצטרפו ולא הבינו, אני קשור לא לטרנד ולא להצטרפות. מרץ, לא אתה ספציפית, כן. כן, לא, הכל בסדר. אני... תראי, אמרתי, אני חושב שמרץ עשתה טעות קשה, על זה במידה מסוימת היה קרב בזמנו בין הורוביץ וזנדברג, זנדברג רצתה למשוך את הכיוון שלה של שותפות יהודית ערבית, הורוביץ רצה ללכת לחיבורים מרכזה, ואת גולן, דחק את השותפות הזאת, כן. במבחן התוצאה זה קשל, מרץ איבדה מכוחה, ולכן מרץ היום מנסה לחזור אחורה לאותה תזה של שותפות יהודית ערבית, ולחזור למחוזות השמאל, ואת זה היא עושה עכשיו עם רשימה שהיא מנסה לרענן אותה עם ייצוג לחברה ערבית. אבל, ויש פה אבל מאוד משמעותי, ייצוג, זאת אומרת, רשימה יהודית ערבית לא נמדדת אך ורק בייצוג. ייצוג זה דבר מאוד מהותי עבור רשימה יהודית ערבית, אבל זה גם נמדד בנושאים ובהבלטה וביכולת לייצר סדר יום תקשורתי בציבור הערבי. וזאת היא השאלה של מרץ. כי ייצוג לחברה הערבית, אנחנו רואים שזה, כמו שאמרת, זה טרנד חוצה מפלגות כרגע, ומרץ, אם היא תסתפק בזה, היא תישאר, היא תצא קרחת מכאן ומכאן. כן, אבל אתם, מרץ לא הובילה, אתה מבין מה הבעיה פה? כל הזמן מתגאים בשותפות הערבית-יהודית, מרץ לא הובילה את זה, מרץ עכשיו נסחפת אחרי אחרים, ככה זה נראה. מרץ הובילה את זה בבחירות, כבר עברנו כל כך הרבה מערכות בחירות בשנה וחצי, אבל... באפריל 19, מערכת הבחירות הראשונה, כן. מרץ הציג, הביאה שני מועמדים ערבים בחמישייה הראשונה, לא בהנחתה, אלא בפריימריז פתוחים על ידי המתפקדים, שזה היה דבר משמעותי בציבור הערבי. זאת אומרת, הציבור הערבי ראה שלא היה פה שיריון, אלא שמתפקדי מרץ בחרו. כן. ואחרי זה מרץ, בראשות זנדברג, הובילה קמפיין בתוך החברה הערבית, ועשתה כינוסים בציבור הערבי ומסיבת עיתונאים, ואני אגב, כמי שהיה דובר, אז סגרתי לא מעט רעיונות בתקשורת הערבית, וזה משמעותי, ואם מרץ... יכול להיות שאפילו, אתה יודע, שגם בחברה הערבית כבר אומרים, האידיאולוגיה של מרץ פחות רלוונטית לנו, אתם, צריך להגיד, מרץ עוסקים הרבה בסוגיה הפלסטינית, מדברים פה על הקמה מדינה פלסטינית, יכול להיות שערביי ישראל אומרים, אנחנו רואים שהימין מביא פה הסכמי שלום, הימין עושה פה, מביא 15 מיליארד שקל לחברה הערבית, אולי מרץ, זה לא הברירה שלנו. תראי, לשים את כל הערבים כמקשה אחת בהקשר הזה, זה בעייתי. לא, חלילה, חלילה. אני לא מאשים אותך, סתם, גם לאור הנסיבות הפוליטיות, הציבור הערבי נאלץ לרוץ במפלגה אחת. מה שגם קצת יצר איזושהי באמת עניין פוליטי של איך מתייחסים לזה. אבל בציבור הערבי יש מנת דעות, יכול להיות שיש גם חלק בציבור הערבי שחושבים כך. הם בכל מקרה לא בפוטנציאל של מרץ. כן, יש רבים בתוך הציבור הערבי שנמצאים בתוך הפוטנציאל של מרץ. אבל כפי שאמרתי, לשים מועמדים ערבים זה לא לעשות מפלגה יהודית ערבית. ולכן כשמרץ הלכה באופן אמיתי לציבור הערבי, הרוויחה, וכשמרץ דחקה את הציבור הערבי והתעלמה ממנו, אגב, אנחנו ברשויות המחנה הדמוקרטי, היה את הישג השפל של מרץ בציבור הערבי, וב...
הבחירות שלושה חודשים לפני כן היה את הישג השיא. זאת אומרת, אנחנו ראינו תוך שלושה חודשים שהדברים האלה הם מאוד דינמיים. אלעד בוס, דובר מפלגת מרץ לשעבר, תודה רבה. דש לתנועת הצופים שם מאחורה, תודה. כן, חברים, התייחסות שלכם, ואנחנו מסיימים עוד מעט. אני חושב שגם במרץ וגם אגב ברשימה המשותפת, יש בעיה עם איך שהם התמודדו עם המפץ האדיר הזה שנתניהו עשה פה עם השלום, עם המפרציות. הם נשארו עם החמיצות, והחמיצות הזאת זה כבר הימים של פעם. כי גם הציבור הערבי של היום, זה אנשי עסקים, זה אנשים שרוצים להתקדם בחיים. כן. הם ראו שהרשימה משותפת וגם מרץ חמוצים על ההצלחה ועל ההזדמנות שיש ועל האופק שפתחו להם. לדעתי זה הבעיה. אילו מבחינה תיאורטית מרץ היו אומרים, וואו, זאת ההזדמנות שלנו לפרוח. אנחנו קוראים לעשות זומים ושיחות עם הדובאי והאלה והאלה, וכדי שביחד נעשה, אז אני חושב שהערבים היו כן רוצים להצביע עליהם, אבל עכשיו זה לא הנושא, זה לא מה שקורה. גיל, כן. אני חושב שהציבור הערבי כל פעם חטף סתירות מהמפלגות כאילו שמחבקות אותם, כי תמיד שרוצים להקים קואליציה, לא נשב עם ערבים, לא נשב עם ערבים. עכשיו, כמה בן אדם יכול לקבל מכה? גיל, נתניהו ראה את זה, הוא זיהה את זה, הוא גאון פוליטי, והוא פשוט מרים את המנדטים האלה שיושבים לו שם, אם זה שניים או ארבעה, זה לא משנה, הוא צריך כל אחד. כי גם הערבים רוצים לקדם בחיים. חבר'ה, חצי דקה. גיל, מה קורה? בחירות? לאן אתה הולך? אני איש מפלגת העבודה, אני ברשימה של מפלגת העבודה, אני רק צריך שתהיה... תתמודד עם פריימריז? אני שוקל ברצינות להתמודד, אני חושב להתמודד. גם דינה דיין ישבה פה השבוע, אמרה שהיא שוקלת. כל מי ששוקל, יושב באולפן. היא רצה ליושב ראש פעם שעברה. נכון, והיא שוקלת גם עכשיו. על היושב ראש? שוקלת, כן, כן. גם בגין רץ 30 שנה, את יודעת, בסוף הוא ניצח. בעזרת השם, שם את החזרה. מה שאני רואה כסיכום באמת של השעה וחצי היום, כן ביבי, לא ביבי, מתאים לימין, לא מתאים לשמאל. השמאל צריך לבוא עם אידיאולוגיה. גיל ביילין, מתן פלג, תודה רבה שהייתם איתנו. תודה לכם שצפיתם, נהיה כאן גם מחר בשעה 16:00.